לפני 6 שנים כמתנדב מד"א עברתי תאונת דרכים מאוד קשה בכביש 4. מדובר בתיק מאוד רציני הפציעה שלי. וחיים היה באמת מקור הידע שידע לתת לי באמת תשובה מפורטת, מדויקת ובעיקר מרגיעה על כל ספק שהיה לי. שאחרים לא ידעו לתת לי, ועם אחרים יצאתי עם המון סימני שאלה, בנוסף לאלה שכבר היו לי לפני. התיק בסוף נמשך מספר שנים בטיפול מסור ואישי, גם של חיים, לצד אחד מעורכי דין הוותיקים שלו בפירמה, שטיפלו וליוו אותי לאורך כל הדרך. כל שאלה, כל צורך שהיה, שיחת טלפון למשרד, יודעים מי אתה, יודעים לחזור לך עם תשובה. כאדם שנפצע היום בתאונת דרכים, אתה מוצא לעצמך בסיטואציה שאתה אמור לעמוד בתביעה מול חברת הביטוח, מול הכרה בביטוח לאומי לזכויות שמגיעות לך כנכה. חיים מאוד ידע להרגיע אותי ולתת לי את הביטחון, ובזכותם אני יכול להגיד שקיבלתי את כל המענים שאני צריך כדי להתמודד עם הנכות שלי להמשך החיים ולקבל את ההטבות שאני זכאי להן.